טוב, נתחיל. לא. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו עכשיו, רגע, עם את אחר. היה פה את אחר, הנה. אוקיי. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו עכשיו הוא גבול של פונקציה, שזה הנושא הכבד באמת הראשון שיש לנו בקורס, שזה שרואים אנשים הולכים במסדרונות של אולמן והם לחששים על אפסילון כל הזמן. ובאיזשהו שלב, אני חושב שלמדתי סמסטר ראשון, אי אפשר להתחמק מזה. אתה הלכת באולמן, וכמו ששמעת, זה אפסילון כל הזמן. אז זה הנושא שלנו. הגבול, הגבול של פונקציה. מה שאני הולך לעשות זה לסרטט שלושה סרטוטים שאמורים להיראות כמעט אותו דבר. עכשיו, אני לא מסוגל, ראיתם שאני עם ויצורים לא הולך כל כך טוב ביחד, אז הדבר הזה בערך הדבר היחידי שאני מסוגל להעתיק כמעט עוד כפול עצמו שלוש פעמים, אז זה יהיה קו ישר אצלנו, או אמור להיות קו ישר, אבל זה אמור לייצג פונקציה כללית, לאו דווקא קו ישר. זה הסרטוט הראשון. הסרטוט השני יהיה זה, הנה A. עיגול ריק. L. והסרטוט השלישי הולך להיות קו עיגול ריק כאן, הנה A, הנה L, הנה נקודה אחרת. אוקיי, נחזור רגע לראשון. מה ההבדל בין שלושת הפונקציות האלה? כאן הפונקציה מוגדרת בנקודה A וערך שלה שווה ל-L. כאן הפונקציה לא מוגדרת בנקודה A, וכאן הפונקציה מוגדרת בנקודה A, אבל הערך ב-A לא שווה ל-L, לא שווה למשהו אחר. עכשיו, מה משותף לשלושת הפונקציות האלה? כולן, כש-X מה שמשותף לשלושתן, כולן, כש-X מתקרב ל-A, ה-Y'ים שלנו מתקרבים ל-L. זאת אומרת, בוא נתחיל רגע מהראשון, שהוא הכי ברור מאליו. כש-X מתקרב ל-A, הנה יש לי כאן איזשהו X קרוב ל-A, הנה ה-Y, X מתקרב ל-A, הנה ה-Y, ככל ש-X מתקרב ל-A, ה-Y'ים הולכים מתקרבים ל-L כאן. כנ"ל, דרך אגב, תמיד, גם מהצד השני. עכשיו, גם כאן, גם אם זה לא מוגדר, X מתקרב ל-A, ה-Y'ים שלנו מתקרבים ל-L. X מתקרב ל-A, ה-Y'ים מתקרבים ל-L. וכנ"ל בשלישי, X מתקרב ל-A, לא משנה מאיזה כיוון, ה-Y'ים מתקרבים ל-L, כי כשאני אומר כאן X שקרוב ל-A, אני מסתכל על זה. כשאני אומר כאן X שקרוב ל-A, אני מסתכל על זה. אני אף פעם לא מסתכל על הנקודה, שים קצת נקודות יותר גדולות, אני אף פעם לא מסתכל על הנקודה שלמעלה. אז זה מה שמשותף לכולם. עכשיו, במתמטיקה אנחנו רוצים להגדיר דברים בצורה מדויקת, כדי שנוכל לבנות הוכחות מדויקות. אז אנחנו צריכים להגדיר את כל הסיפור הזה של אפסילון ודלתא. אני מסתכל על הסיפור של אפסילון ודלתא בתור משחק. משחק משני שחקנים. יש לכם את הרשע, שהרשע זה מי שתחשבו עכשיו חזק חזק, מי שאתם החיסונים בעולם, מי שעלה לכם על עצבים בבוקר, הנהג שחתך אתכם בבוקר, זה הרשע. ומצד שני יש לכם את הטובים, שהטובים זה תמיד אתם. אין ספק. אם יש לי משחק משני שחקנים, רשע וטובים, מי מתחיל? תמיד בחיים? הרשע. הרשע, החיים לא הוגנים, הרשע תמיד מתחיל. הרשע מתחיל. ומה הרשע עושה לכם בחיים? מציק. ומציק זה מילה אחרת להגיד? נותן לכם אפסילון. הרשע נותן לכם אפסילון. מה המשמעות של אפסילון? אפסילון המשמעות זה עובר רצועה לכל כיוון סביב L. אז הרשע התחיל, נתן לכם אפסילון. והאפסילון הזה ייצג בדיוק את עובר רצועה לכל כיוון סביב L. כלומר, זה L ועוד אפסילון, זה L פחות אפסילון. אז הרשע שיחק את התור שלו. עכשיו התור שלכם. מה התפקיד שלכם לעשות עכשיו? אתם הטובים? להרביץ לו, זה אסור לי להגיד בווידאו, אבל אופציה אחרת. לתת? לתת לדלתא. עכשיו, הדלתא הזאת צריכה לקיים חוקים מסוימים כדי שאתם לא תפסידו ותישארו במשחק. אז בואו נראה מה זה דלתא טוב ומה זה דלתא לא טוב. הדלתא שלי, הנה אני אתן פה דלתא אחת, אני ארחק את הקווים המבלבלים כאן, יש לנו רק את A כאן. הנה נתתי דלתא. עכשיו דלתא מייצגת
עובי רצועה לכל כיוון סביב A. זה A אמור להיות כאן בדיוק באמצע, זה... הנה A. כלומר, הדבר הזה זה A ועוד דלתא, והצד השני זה A פחות דלתא. עכשיו, אנחנו צריכים לקיים חוקים מסוימים. החוק שצריך להתקיים כדי שהדלתא שלנו יקרה טוב ואתם לא תפסידו במשחק, הוא אומר את הדבר הבא. כל עוד שאני בתוך הרצועות הירוקות של הדלתא, הפונקציה צריכה להיות בתוך הרצועות האדומות של האפסילון. כלומר, אני מסתכל על מה שכאן בין לבין. אני נמצא בתוך הרצועות הירוקות של הדלתא, הפונקציה צריכה להיות בתוך הרצועות האדומות של האפסילון. בואו ניתן הדגמה של מה זה דלתא לא טוב. אם אני הולך לכאן ומסתכל כאן L ועוד אפסילון ו-L מינוס אפסילון, הנה L ועוד אפסילון ו-L מינוס אפסילון, אז דלתא לא טוב יהיה למשל דבר כזה. הנה A ועוד דלתא שנתתם, הנה A מינוס דלתא שנתתם. עכשיו כאן אני רוצה שכל עוד שאני בתוך הרצועות הירוקות של הדלתא, הפונקציה בתוך הרצועות האדומות של האפסילון. אבל מה הורס לי את זה כאן? השוונצים, הקצוות. זה למשל נמצא בתוך הרצועות הירוקות של הדלתא, אבל לא נמצא, הפונקציה לא נמצאת בתוך הרצועות האדומות של האפסילון. זה החוקים של המשחק. עד לכאן בסדר? אוקיי, אז זה מה שכאן, זה דלתא לא טוב. אם נתתם דלתא לא טוב, עפתם מהמשחק, נגמר. אם נתתם דלתא טוב, דרך אגב, הערה אחת שאני רוצה להגיד לגבי דלתא טוב. עוד שנייה, אני עוד רגע, תן לי עוד שנייה וניתן לך שאלה. לגבי דלתא טוב, זה לא חייב להיות הדלתא שנוגע בדיוק בקצוות כאן. בתור מתמטיקאים, אף אחד לא ביקש שתיתנו את הדלתא הכי מדויק הזה שנוגע בקצוות, שהחל ממנו אני בתוך רצועת האפסילון. החוק אומר, תנו לי איזשהו דלתא, כך שאם אני בתוך הרצועות הירוקות של הדלתא, הפונקציה בתוך הרצועות האדומות של האפסילון. שאלה? אני אכתוב את הכל, אל תדאג. לא בצורה של משחק, אבל אני אכתוב. אוקיי, מה שאני רוצה להגיד, אז קודם כל לא חייבת במדויק כאן על הקצוות. עכשיו, אם אני נגיד נתתי דלתא, נגיד מישהו כאן נתן דלתא מסוימת שעובדת, אם מישהו אחר ייתן דלתא יותר קטנה, זה בטוח? גם בסדר, כי אם כבר בדלתא אחת זה עבד, אז בטח שדלתא יותר קטנה, זה גם יעבוד. אבל דלתא יותר גדולה, לא בוודאות תעבוד. אז היה משחק, היה שחקן ראשון אפסילון, שחקן שני דלתא, ונגיד שנתנו את הדלתא הזאת, אנחנו במשחק. מה קורה אחרי זה? תור, שחקן הרשע עוד פעם. מה הרשע עושה עוד פעם? נותן עוד אפסילון. עכשיו, הוא רוצה להקשות, אז כנראה שאפסילון יהיה יותר קטן. אם האפסילון יותר קטן, מה כנראה יקרה לדלתא? דלתא כנראה גם יקטן. לא בוודאות, אבל כנראה יש הגיוני שהוא יקטן גם. אם האפסילון יהיה עוד יותר קטן אחרי זה בתור הבא שלו, אז הדלתא שלנו כנראה צריכה להיות עוד יותר קטנה. עכשיו, משחק עם רשעים זה משחק שאף פעם לא מסתיים. זאת אומרת, הרשע לא מוותר אף פעם. יותר ויותר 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 קטן לאפסילון. מה יקרה כנראה לדלתא שלכם? רוב הסיכויים צריך להיות יותר ויותר קטנה. אז למה, מה קורה לנו בסופו של דבר? הרצועות האדומות הולכות וסגרות כאן. הרצועות הירוקות סגרות. כלומר, ה-Y באמת הולכים ל-L, וה-X באמת הולכים ל-A. העיקרון, האם העיקרון ברור? בואו נרשום את זה. עכשיו, אני יודע שעשיתם את זה בהרצאה, אבל זה מספיק חשוב, זה אחד הנושאים הכי קשים בעיניי בקורס, שאני אחזור על זה קצת יותר לאט. אז הגדרה. הגדרות מתמטיקה הרבה פעמים, הן קצת כמו סיפור אגדות. יש תמיד איזשהו סוג של הקדמה של היו היה, ואחרי זה הפואנטה. הקדמה של היו היה זה להגיד משהו על F של X. מה F של X צריכה להיות כאן? תהיה F של X, מה היא צריכה להיות? פונקציה, אוקיי, פונקציה. שאיפה היא צריכה להיות מוגדרת? צריכה להיות מוגדרת ליד A, כי אחרת אני לא יכול להתקרב בכלל, X'ים לא יכולים להתקרבים ל-A, אבל לא בהכרח בנקודה A עצמה, כי תסתכלו, כאן לא מוגדר בכלל ב-A. אז תאף של X פונקציה, המוגדרת בסביבת A, אבל לא בהכרח ב-A עצמה. איך קוראים לזה, דרך אגב, לסביבה כזאת? סביבה מנוקבת, או נקובה, אני חושב שמנוקבת, זה למרות שזה אותו דבר בדיוק. נאמר ש... הנה, עכשיו זאת הקדמה, ועכשיו זה הפואנטה. נאמר שלים F של X. תכתבו, ואחרי זה נסביר למה מה שאמרנו כאן, זה בדיוק מה שאמרנו שם.
נאמר שלים x שואף ל-a של f של x שווה ל-l, אם לכל אפסילון גדול מ-0, קיים דלתא גדול מ-0, כך שלכל x המקיים x מינוס a בערך מוחלט קטן מדלתא גדול מ-0, מתקיים ש f של x פחות l בערך מוחלט קטן מאפסילון. תכתבו, תעתיקו ונסביר. אני בינתיים אמחק את הלוח שם. אוקיי. תסתכלו. בואו נתחיל רגע מהסוף כאן. מה הדבר הזה? יש לנו בעצם שלושה אי-שוויונים כאן שמתחבים, נכון? יש כאן אחת, יש לכם כאן שתיים, יש לכם כאן שלוש. אי-שוויון אחד, מה שהוא אומר בסך הכל, f של x מינוס l בערך מוחלט קטן מאפסילון, זה כמו להגיד שמה שבתוך הערך המוחלט הוא בין אפסילון לבין מינוס אפסילון. כלומר, f של x בין l ועוד אפסילון ל-l מינוס אפסילון. שתדעו כמו שרצינו בסוף, רצינו שהפונקציה תהיה בין רצועות האפסילון. אי שוויון 3 זה בדיוק אותו דבר, זה אומר ש-x בין a ועוד דלתא ל-a מינוס דלתא. אז 3 זה כנל. 3 דומה. ומה שנשאר, מה אומר אי שוויון 2? ש-x מינוס a בערך מוחלט גדול מ-0. ש-x שונה מ-a. ערך מוחלט הוא תמיד או 0 או גדול מ-0, נכון? אז להגיד גדול מ-0 זה בעצם כמו להגיד, אני לא רוצה את המקרה שזה שווה ל-0. כלומר, זה חייב להיות שונה מ-0. זה אומר בעצם, x חייב להיות שונה מ-a. למה אני רוצה להגיד ש-x שונה מ-a? בדיוק. אולי הפונקציה קודם כל בכלל לא מוגדרת בנקודה a. אם היא לא מוגדרת בנקודה a, כמו בדוגמה הזאת, אני בכלל לא יכול להציב f בנקודה a. כלומר, בתוך הנוסחה כאן, כאן כתוב f של x. אם אני אנסה להציב a כאן ו-f לא מוגדרת שם, ממש לא טוב. אבל אפילו מעבר לזה, תסתכלו על דוגמה האחרונה. על דוגמה שהייתה כתובה כאן. אפילו אם f מוגדרת בנקודה a, נתתי לכם, הרשע נתן לכם אפסילון, נגיד את האפסילון הזה. הנה l ועוד אפסילון, הנה l מינוס אפסילון. התפקיד שלכם זה להגדיר דלתא. סביבה דלתא. עכשיו, אני טוען שהדלתא הזאת, בוא תגידו לי, טובה או לא טובה? טובה. כי אני רוצה שכל עוד שהפונקציה בתוך הרצועות הירוקות של הדלתא, תהיה עדיין בתוך הרצועות האדומות של האפסילון. אבל חוץ מנקודה אחת, איזה נקודה לא אכפת לי לגביה? A. A. כלומר, זה שזה בחוץ לא מפריע לי. אז אני לא רוצה לדרוש שהנקודה הזאת תחייב להיות גם בפנים בתוך הרצועות האדומות של האפסילון. אז אפילו אם הפונקציה מוגדרת בנקודה A, אני עדיין לא רוצה להרשות שאני אוכל להציב את הנקודה A. שאלות? כן, אני בחיים לא אצליח, אם הפונקציה כאן והאפסילון כאן, אני בחיים לא אצליח למצוא דלתא שהפונקציה בתוך רצועות האפסילון. כי הנקודה הזאת תמיד, לגבי האפסילון הזה, תמיד תהיה בחוץ. ואני לא רוצה שדבר כזה יהרוס לי את ההגדרה. כי אני רואה שהגבול כאן, כש-X הולך ל-A, הוא A. אז אפילו אם הפונקציה מוגדרת בנקודה A, אני עדיין לא רוצה שזה יהרוס לי. אז בכל מקרה אסור לי להציב A, גם אם היא מוגדרת. Okay. שאלות? טוב, אז בואו נתחיל בתרגילים. התרגיל הראשון, נבנה את זה לאט. התרגיל הראשון יהיה התרגיל הכי פשוט שאני יכול לחשוב עליו, והתרגיל הבא כבר יהיה קפיצה. תרגיל. הוכיחו לפי הגדרה שהגבול של, תנו לי מספר? 5, x, תנו לי מספר? 3. ועוד 3, זה שיעמום. תנו לי מספר, x שואף ל? 4, אוקיי. אף אחד לא אמר פאי, שום דבר מעניין. אוקיי. הגבול הזה, אני חושב שאתם רואים לאן אני חותר, אז אתם לא רוצים לעשות לעצמכם חיים קשים. כלום, מה זה אומר גבול? זה בסך הכל ישר, נכון?
השאלה בעצם, לאן ערכי ה-Y מתקרבים כשהיא שואף ל-4? וזה תרגיל שהוא לא בעיה להגיד מה הגבול. מה הגבול? 23. ברור שזה מתקרב ל-20, אז ועוד 3 מתקרב ל-23. עכשיו, תרגיל חישובי, כשיגידו לכם לחשב, אין מה לעשות כאן, זאת התשובה. כשיגידו לכם, תוכיחו לפי הגדרה, יש הרבה מה לעשות. תרגיל הראשון פחות, תרגיל הבא הרבה יותר. אז פתרון, הוכחה. אני צריך להוכיח פורמלית, מתמטיק, זה מעצבן קצת, אני, לא בשבילי דרך אגב, אני אוהב מתמטיקה, אני חושב שזה יפה, אבל מה שאני יודע שבשביל סטודנטים לפעמים זו הרגשה אולי מעצבנת, למה צריך להוכיח משהו שהוא ברור מאליו? אז במתמטיקה צריך את הכל לבסס, להוכיח דבר על דבר על דבר, גם דברים שנראים ברורים. הוכחה, מה אני צריך להוכיח? אני צריך להוכיח ש... אני אעשה את איזשהו שורה, פעם תרגיל ראשון, אני אעשה ממש ארוך, תרגיל שני, אני כל פעם מקצר לאט את מה שאני כותב. תרגיל ראשון, אני אכתוב הרבה מעבר למה שבסוף תכתבו באמת. מה צריך להוכיח? בואו נכתוב רגע. שלכל אפסילון גדול מ-0, קיים, תעזרו לי רק, דברו, קיים? קיים דלטה גדול מ-0, כך שלכל x המקיים, אני רוצה ממש מנסור שכתבתי שם, x מינוס a, מי זה ה-a שלי? 4. בערך מוחלט, קטן מדלטה גדול מ-0, מתקיים ש... f של x, מי זה ה-f של x שלי? 5x ועוד 3, זה ה-f של x פחות 4 בערך מוחלט, קטן מ-epsilon. תהיתי? אוקיי, תהיתי. לא פחות a, אלא פחות ה-l. זה ה-f של x, זה ה-f, זה ה-a, וזה ה-l. אז לא פחות 4, כי אז לא נצליח בחיים, פחות 23. אוקיי. עכשיו כתבתי נורא יבש את מה שצריך להוכיח, פשוט העתקנו את ההגדרה. אני עכשיו, אני מסתכל על מה שצריך להוכיח. מה הדבר הראשון שאני עושה? מחליף את הלכול. מחליף את הלכול, אחרי שעשינו את זה כבר שעה קודמת, ועכשיו אנחנו עובדים הרבה יותר מהר. מתמטיקה אני רואה שצריך להוכיח משהו לכול, שורה ראשונה שאני מחליף את זה, ב? יהיה אפסילון גדול מ-0, או ניקח, יהיה אפסילון גדול מ-0, כלשהו. בדיוק לפי אותו הסבר שעשינו בשעה הקודמת. זה מחליף את הלכול. עכשיו, אמרתי לכם שתרגיל ראשון, פעם שנה אני אעשה מאוד, את כל השלבים ממש מפורט. אז מה קיבלתי? קיבלתי רווח שצריך להוכיח שלי, יתקצר, אולי ממש בקצת, אבל עדיין יתקצר. את הלכול הזה אני יכול למחוק. אז מה צריך להוכיח? שקיים איזשהו דלטה גדול מ-0, כך שלכל x המקיים x פחות 4 בערך מוחלט קטן מדלטה גדול מ-0, מתקיים ש... עכשיו נעתיק נכון, 5x ועוד 3, כן, פחות 23 בערך מוחלט קטן מ-0. זה מה שצריך להוכיח. אז תרגיל, צריך להוכיח להתקצר קצת, עדיין נראה שיש שם די הרבה לעשות. מתי התרגיל יסתיים? בואו נתחיל רגע מזה. אתם משהו לפני מתי התרגיל יסתיים, בואו רגע אחר, מההתחלה. תמחקו את מה שאמרתי. מה השורה האחרונה של התרגיל? צריכה להיות כנראה? זה מה שאני צריך להוריד. אני רוצה לראות ש-f של x פחות l קטן מ-epsilon. כלומר, מה אני רוצה לראות בעצם? אם זה, אז זה, נכון? עכשיו, האפסילון כבר קיים בתרגיל, הדלטה עוד לא קיימת בתרגיל. אני רוצה להראות, זה בעצם מבחינתי ההתחלה, במרכאות. כלומר, אם x מינוס 4 בערך מוחלט קטן מדלטה גדול מ-0, אז זה בעצם הסוף, זה מה שאני רוצה להגיע. עכשיו, כבר ראינו בתרגולים קודמים, מה הרבה פעמים נוח במתמטיקה להתחיל מה? סוף. אז אני אתחיל מהסוף. אנחנו נצטרך לוודא אחר כך, אם אני מתחיל מהסוף, שהחצים של העובדים, שיש חצים של נברקים, שההוכחה עובדת בכיוון הלוגי הנכון. אבל מבחינת עבודה עדיין אין לי ברירה, אני חייב להתחיל מה שיש לי, כי אפסילון כבר יש בתרגיל, דלתא עדיין אין. אז אני אכתוב פה את סכמת העבודה שלנו, שהיא תהיה סכמת עבודה ראשונית, רק לתרגיל הזה, אחרי זה ננסה להכליל אותה. זה מבחינתנו אפילו טיוטה, זה לא צריך להיות חלק מהפתרון, זה לעצמכם. נתחיל מהסוף, שהסוף אצלנו זה 5x ועוד 3, סוגריים פחות 23, קטן מ-epsilon, זה בעצם fx פחות l, קטן מ-epsilon דרך מוחלט.
ומזה אני רוצה להגיע להתחלה. מזה אני רוצה להגיע להתחלה. עכשיו, מה זה התחלה? התחלה אמרנו שזה הדבר הזה, נכון? עכשיו, אז מה נגיע? אנחנו ננסה להגיע ל... זה לא ידבר בין הדלטה ל-ל. x מינוס 4 בערך מוחלט קטן מ? אוקיי, מי דלטה? אני לא יכול לכתוב דלטה כאן. כי איך ממשהו עם אפסילון כשאין לי דלטה, אני בחיים מצליח להגיע לדלטה. מה אני יכול להגיע כאן? ביטוי עם אפסילון. זה מה שאני יכול להגיע. תסתכלו, מה שכבר ראינו בסרטוטים, מה אמרנו מקודם, שהגיוני? ככל שאפסילון יותר קטן, מה כנראה יקרה לדלטה? גם תקטן, נכון? זה מה שאמרנו מקודם. אז הגיוני שהדלטה בעצם תלוי באפסילון. אפסילון יקטן, כנראה שהדלטה תקטן. אז ככל שהאפסילון קטן, לא תמיד בהכרח, אבל הדלטה כנראה גם תקטן. אז אני יכול להגיע לביטוי מאיזשהו אפסילון. ואז איך נקרא לביטוי הזה? דלטה. לזה נקרא דלטה. ומה יישאר לנו לעשות אז? לבדוק שני דברים. הדבר המרכזי החשוב, לבדוק שהחצים עובדים בכיוון ההפוך. יישאר לבדוק את זה. נצטרך לבדוק. צריך לבדוק שההוכחה עובדת לוגית, שאם זה אז זה, לא בכיוון ההפוך. כלומר, אני צריך לבדוק שהכל אפשר לקרוא הפוך. ומה הדבר נוסף שאני צריך להוסיף מלאכותית? מה לא כתוב כאן? גדול מאפס. כלומר, מכאן אני לא אגיע לגדול מאפס, כי זה בדיוק יהיה כיוונים המתאימים. אבל החישוב הזה אמרנו שבכלל... אסור לו, לא אכפת לי אם הוא נכון באפס או לא. אז נצטרך גם להוסיף כאן מלאכותית את הגדול מאפס בצד השני. ונוסיף... מה אמרת? תמיד אני צריך לדרוש ש-x מינוס a גדול מאפס. כלומר, לפי הגדרה אני חייב, זה חלק מהדרישות של הגדרת הגבול. אפילו אם יש תרגילים ספציפיים שאולי זה כן יעבוד כרגע, אם כאן יכול להיות שלא גדול מאפס, אני עדיין תמיד מוסיף את זה, כי זאת הייתה הדרישה של ההגדרה. ונוסיף... הייתה גם את ה-x מינוס 4 גדול מ-0. כי לא אכפת לי בכלל, יכול להיות שהפונקציה לא מוגדרת בנקודה A. ולא אכפת לי אז, מה קורה שם? אוקיי, אז לפני שנעשה את זה, האם הסכמה, אנחנו אחר כך נכליל את זה, אבל האם הסכמה כרגע ברורה של מה שאנחנו הולכים לעשות? אוקיי, אז בואו נעשה את זה, ואחרי זה, אחרי התרגיל הזה, נעבור לתרגיל יותר מסובך. אוקיי, אז מה אנחנו מתחילים מהסוף? אז בחזרה לתרגיל. אני מתחיל מ-x, מה כתוב שם? תעזרו לי? זה לא x, זה... 5x ועוד 3 פחות 23 בערך מוחלט קטן מ-אפסילון. כאן כתוב 5x פחות 20 בערך מוחלט קטן מ-אפסילון. מה אפשר לעשות כאן? להוציא 5 החוצה, נשאר לנו 5x מינוס 4 בערך מוחלט קטן מ-אפסילון. עכשיו, ערך מוחלט של מכפלה זה ערך מוחלט של הראשון כפול ערך מוחלט של השני. אז ערך מוחלט של הראשון זה 5 כפול ערך מוחלט של x מינוס 4 קטן מ-אפסילון. ובשלב אחרון, לחלק ב-5x מינוס 4 בערך מוחלט קטן מ-אפסילון חלקי 5. אז הנה, הגענו מהמצב שרצינו, של הסוף, למצב של x פחות 4 בערך מוחלט קטן מביטויים אפסילון. אז לביטוי הזה נקרא דלטה. בדיוק. נסמן דלטה שווה לאפסילון חלקי 5, וסיימנו. תכף אני אכתוב ממש מפורט למה סיימנו. כי יהיה בלוח הבא. אבל מה אמרנו קודם כל שצריך לוודא? שצריך לוודא שאפשר לקרוא את הכל הפוך. כל מה שעשינו כאן זה לסדר, והשלב היחידי שעשינו משהו זה לכפול או לחלק ב-5, אז לא משנה הכיוון. אז לא לשכוח להוסיף חצים של אם ורק אם, כי מראים על זה שאתם מבינים שהכיוון הנכון, הלוגי של ההוכחה הוא, מכאן להגיע לכאן. אז למה סיימנו? נכתוב את הסיימנו ואחרי זה ניתן זמן לשאלות. למה סיימנו? כי הראינו שלכל x המקיים x פחות 4 בערך מוחלט קטן מהדלטה הזה שבחרנו, שהוא היה אפסילון חלקי 5, שגדול מ-0, מתקיים שהפונקציה שלנו 5x ועוד 3 פחות 23 בערך מוחלט קטן מאפסילון. הקי הזה הוא בעצם לכתוב פשוט מה שכבר נמצא שם. רק להסביר שהראינו שאם x מינוס 4 בערך מוחלט קטן מדלטה, אז באמת f פחות l קטן מאפסילון.
והגדול מאפס הוא מלאכותי, כי אני אסור לי בכלל, מבחינתי בהגדרת הגבול, להציב את 4 את A. כן. לא, אין שום קשר שהדלתא בכך צריכה להיות קטנה מאפסילון. יכול להיות שיצא לי דלתא שווה לשני אפסילון. הגיוני כנראה שהיא תהיה תלויה באפסילון. אבל לא, זה דווקא יותר קטנה. לא, סתכלו רגע. שנייה, בתור רגע, הערה כאן. אם יש לכם פונקציה, נגיד, שעולה ממש ממש לאט, נגיד שהוא ישר שעולה ממש כזה לאט, אני לא יודע אם אני צריך לסרטט את זה כאן, ויש לכם כאן איזשהו נקודה עם אפסילון כאן ואפסילון כאן, אתם מצליחים לראות משהו? אז הדלתא שלכם יכולה להיות דווקא, תשימו לב, יותר גדולה מאפסילון. רואים את זה בסרטוט או שלא? מצטער, הסרטוטים, אני משתדל כמה שאני יכול, אבל זה מובן או לא? תגידו את האמת, כי אחר כך גם אתם צריכים לראות. מובן או לא? כלום, אם תיקחו נגיד y שווה לחצי x, תנסו בבית לראות, y שווה לחצי x או שליש x, משהו שעולה נורא לאט, אז זה עולה לאט ב-y, אבל ב-x'ים יש לכם הרבה יותר מקום. אם זה הפוך, אז כנראה שהדלתא תהיה יותר קטנה. אבל שוב, אין חוק שמר אם הדלתא צריכה להיות יותר קטנה או יותר גדולה מאפסילון. כנראה תלויה באפסילון, אבל זהו. זה יכול להיות שהרבה הוכחות זה יוצא, אבל אין כלל שאומר שדלתא צריכה להיות קטנה מאפסילון. דלתא זה עובי רצועה, שתדאג שכל עוד שאני ברצועות הדלתא, הפונקציה ברצועות מפריע, בבקשה. הפונקציה ברצועות האפסילון. אוקיי, עוד שאלות לגבי זה? אוקיי, בואו נעשה אז תרגיל קצת יותר מעניין. נסמן, נגדיר, נסמן, נגדיר, זה אותו דבר. זה כלום, מותר... כלום. מתי התרגיל מסתיים בעצם? אני אחזור רגע על הסכמה שלנו. אני מתחיל מהסוף, מתי התרגיל מסתיים? אנחנו צריכים להראות שקיים דלתא, נכון? זאת אומרת, התרגיל מסתיים כשאנחנו הגדרנו את הדלתא. אז האפסילון הוא כלשהו, אבל זה התפקיד שלנו להגדיר את הדלתא. אז תרגיל הסתיים כמעט, עד כדי להראות באמת שזה תקף, כשאנחנו אמרנו מי הדלתא. אז להגיד סמן, הגדיר, זה בסך מילים אחרות. לנו מותר לבחור את הדלתא. צריך להדגיש, אסור לנו לבחור את האפסילון. זה ההדגשה. כל השאר זה כבר סמנטיקה של מילים. תרגיל. היה עוד שאלה? תראה משהו. כן. אם לך זמכן, אנחנו נוכל להגדיר את הדלתא, אני לא צריכתי להבין את השאלה, אז בואו נעשה את זה אחר כך, בסדר? הוכיחו לפי הגדרה שהגבול של 2x ועוד 1 חלקי 3x מינוס 1, x שואף ל-1, תגידו לי אתם למה זה שווה. שוב, זה לא תרגיל שהוא מבחינה חישובית יש מה לעשות כאן. המונה שואף ל-3, המכנה שואף ל-2. אז לפי, אביב קרא לך זה חשבון של גבולות, אני בדרך כלל רגיל להגיד אריתמטיקה של גבולות, שזו אותה מילה רק בלועזית, לפי אריתמטיקה של גבולות, זה פשוט שווה ל-3 חלקי 2. זה הכל. עכשיו, אז חישובית אין מה לעשות כאן. הוכחה להוכיח את זה יש מה לעשות. אז רוצים להוכיח לפי הגדרה. בואו נוכיח את זה לפי הגדרה. מה השורה הראשונה אוטומטית כבר, כמו רובוטים? יהיה אפסילון גדול מ-0, כלשהו. זה כבר צריך ללכת אחרי כמה זמן אוטומטית. מה צריך להוכיח? צריך להוכיח שקיים איזשהו דלתא גדול מ-0, כך שלכל x המקיים, מה יש לנו בתרגיל? x פחות מי זה ה-a שלנו? 1, בערך מוחלט, קטן מדלתא גדול מ-0, מתקיים שהפונקציה שלנו, שזה 2x ועוד 1, חלקי 3x מינוס 1, פחות הגבול המיועד, שזה 3 חצאים, בערך מוחלט, קטן לאפסילון.
זאת אומרת, מתי התרגיל בעצם מסתיים? ככה שורחת לפני הסוף, יהיה להגדיר? דלתא שווה. כשאומרים לכם צריך להוכיח שקיים דלתא גדול מאפס, אתם, התרגיל יסתיים כשתגידו דלתא שווה ותראו שהדלתא מקיימת מה שצריך. עכשיו, הנה סכמת עבודה יותר כללית של מה שבדרך כלל נעשה. ואנחנו נראה עוד כל מיני דברים, אני לא אכתוב את הכל עכשיו, אנחנו נראה גם במהלך התרגיל עוד כל מיני טריקים. אנחנו בדרך כלל שוב נתחיל מהסוף, ונכתוב את זה כבר עם F ו-L בגדול, אז הסוף זה מבחינתנו F של X פחות L, בערך מוחלט, קטן מ-Epsilon, נכון? אל תמחיקו רגע, אני רק מזיז את זה קצת. תשאירו רגע מקום, כי אני אכתוב קטן מ-Epsilon עוד שנייה. ומזה ננסה להגיע, כמו מקודם, ננסה להגיע לדלתא, אבל לא ישר לדלתא. אני אגיע מתוך זה לדלתא כל מיני סצנות של חישובים ומניפולציות על התרגיל, להגיע ל-X מינוס A בערך מוחלט, קטן מ? איזשהו ביטוי מ-Epsilon. ולזה כנראה נקרא דלתא. עכשיו, מה הבעיה? אני רוצה בעזרת כל מיני מניפולציות אלגבריות, חישובים, להגיע מכאן לכאן. אבל לא תמיד, בתרגיל הקודם היה נורא קל לחלץ מתוך זה את x פחות a. לא תמיד קל לחלץ מתוך זה את x פחות a. לפעמים זה ממש לא יעבוד. אז בשביל זה אנחנו באופן כללי לא נעשה את מה שעשינו מקודם, להגיד ישר קטן מ-Epsilon. אנחנו נכתוב כאן עוד באמצע קטן מאיזשהו ביטוי פשוט יותר. ורק כאן קטן מ-Epsilon. למה זה נכון? כי אם זה קטן, F של X פחות מ-L בערך מוחלט, קטן מביטוי יותר פשוט, והביטוי יותר פשוט יהיה קטן מ-Epsilon, אז בטח שגם זה יהיה קטן מ-Epsilon. כלומר, מבחינה לוגית נשארנו בסדר. עכשיו, מה זה ביטוי יותר פשוט? באיזה מובן מתכוון יותר פשוט? שיש בו X מינוס A בערך מוחלט, שקל לחלץ ממנו את X מינוס A בערך מוחלט. שאלות על זה? אתם איתי? עכשיו, לנקרא דלתא, זה לא יהיה בדיוק נקרא לו דלתא, זה יהיה כמעט. כי מה שראיתם גם בהרצאה, כבר שלפעמים יש לנו כל מיני דלתות 1, 2, בדרך. ראיתם כבר דוגמאות כאלה. יכול להיות בדרך דלתא 1, דלתא 2 וכו'. שתכף נראה מתי ולמה אנחנו לוקחים את זה. עכשיו, אם יש לנו כמה מועמדים לדלתות, יש לנו כמה מועמדים של דלתא 1, דלתא 2, מה אמרנו מקודם? ככל שדלתא יותר קטנה, כך אנחנו יותר טובים, אנחנו בוודאות בסדר. אז מתוך הדלתות שיש לנו נבחר בוודאות את הכי קטנה, את המינימלית. אוקיי, שאלות על הסכמה, כי אנחנו הולכים לעשות את זה עכשיו. אוקיי, אז בואו נעשה את זה בתרגיל. אז בואו ננסה ליישם את הסכמה בחזרה לתרגיל. אנחנו מתחילים מהסוף. הסוף אמרנו שזה פשוט להתחיל מ-F של X פחות L, שזה 2X ועוד 1, חלקי, תעזרו לי, 3X, אף אחד לא עוזר לי. אני פולני ברמות פה. מינוס 3 חלקי 2. זה בסדר, אני אשב פה לבד בחושך. אוקיי. יש לי את זה. אני לא כותב שרק את המפסיון, אני קודם כל מסדר. מכנה משותף. מכנה משותף, בואו נראה אם אני מסוגל לעשות את זה בלי לטעות, יש לנו כאן 2 כפול 3x מינוס 1, ומה יש לנו כאן? את זה אני צריך לכפול ב-2, אז זה 4x ועוד 2, ואת זה אני צריך לכפול ב-3, שזה מינוס 9x, ולא להתבלבל, אני אעשה את זה כבר עכשיו פתח סוגריים, מינוס 3 כפול מינוס 1, זה פלוס 3. נמשיך לסדר, בינתיים זה הכל שווה, כלומר זה הכל רק סידור של מה שיש לנו. אוקיי. עכשיו, למעלה כתוב כאן בעצם? מינוס 5 מינוס 5x בערך מוחלט. ולמטה יש לי, סגרו, ערך מוחלט של הכל זה ערך מוחלט של הלמעלה, חכה ערך מוחלט של הלמטה. אז אני כבר מפריד. למטה יש לי ערך מוחלט של מכפלה, זה ערך מוחלט של הראשון, שזה 2 כפול ערך מוחלט של השני. אז זה 2 כפול ערך מוחלט של 3x מינוס 1. בואו נמשיך לסדר עוד קצת. מה אפשר לעשות כאן? להוציא 5, כתוב כאן 5, 1 מינוס x, ואוטומטית אפשר גם להוציא בערך מוחלט, ערך מוחלט של 5, ערך מוחלט של השני, כי זה ערך מוחלט של מכפלה.
אז כתוב כאן ערך מוחלט של 5 ל-5, כפול ערך מוחלט של 1 מינוס x, חלקי 2 כפול ערך מוחלט של 3x מינוס 1. עכשיו, לאן רצינו להגיע בסוף, דרך אגב, בתרגיל אצלנו? כלום, אנחנו רוצים להגיע בתרגיל אצלנו, כלום, אני הולך כאן, מה זה x פחות a אצלנו? זה x פחות 1 בערך מוחלט. אז אני רוצה להגיע לביטוי עם x מינוס 1 בערך מוחלט. עכשיו, יש לי כבר אותו כאן, 1 מינוס x זה בדיוק כמו x מינוס 1 בערך מוחלט. אז בואו נוציא אפילו, אני לא צריך את המספרים, אני יכול כבר לשים בחוץ, 5 חצאים. ערך מוחלט של 1 מינוס x זה בדיוק כמו ערך מוחלט של x מינוס 1. וכאן כתוב ערך מוחלט של 3x מינוס 1. אוקיי, אז בואו נראה. x מינוס 1 בערך מוחלט זה בדיוק מה שאני רוצה להגיע אליו, נכון? רוצים להגיע ל-x מינוס 1 בערך מוחלט? קטן ממשהו, זאת הייתה הפואנטה. ביטוי עם אפסילון. זאת הייתה המטרה שלנו. להגיע ל-x מינוס 1 בערך מוחלט, קטן מביטוי עם אפסילון. עכשיו, המספרים מפריעים לי או לא? אני לא יודע איפה לעמוד, נעמוד כאן. זה לא מפריע לי, נכון? כי אני יכול להעביר את זה 2 חמישיות לצד השני, לכפול ב-2 לחלק ב-5. מי שמפריע לי זה 3x מינוס 1. זה מפריע. אם זה מפריע, אני רוצה להעיף אותו. זאת המטרה. אם אני אעיף אותו, נשאר מספרים, ועם זה, אני אהיה מאושר. שאלות על כאן? אוקיי. כשאני רוצה להעיף ביטוי, זאת מוטיבציה להתחיל לחשוב על דלתות נוספות בדרך. עכשיו, כאילו, אם אתם במבחן ונתקלתם בשאלה שאתם לא יודעים, מה אתם בדרך כלל עושים במבחנים? מה אמרתם? מאלתרים. מאלתרים זה מילה אחרת, יוחדנו את זה במבחן אמריקאי, להגיד מנחשים. זה אותו רעיון של דלתא 1 ודלתא 2 בדרך. אני מנחש עכשיו דלתא 1 בדרך. אם אין לי מזל, הכל הלך פקק, לא נשאר כלום. אם יש לי, הסתכלו, אני ניחשתי דלתא 1. אם יש לי ממש ממש מזל לכיוון השני, הדלתא 1 זה שניחשתי, יהיה 100% לפתור לי את התרגיל עד הסוף. היה לי ממש מזל. אם היה לי איפשהו בדרך, התחלתי מאיזשהו ניחוש, נגיד דלת 1 שווה לחצי, סתם אני זורק מספר, תכף נדבר על בחירות של דלתות. אני זרקתי איזשהו דלת 1, נגיד סתם חצי, נחש חצי. מה אתם אומרים, כנראה יהיה טוב או לא טוב? רוב הסיכויים שלא, כי כנראה הגיוני שאמרנו שאפסילון קטן, הדלתה צריכה לקטון, נכון? אז הניחוש ראשוני, הוא יעזור לי בדרך, ואז מה נעשה אחר כך? נשפר אותו, נחליף אותו בדלתה כנראה עוד יותר קטנה. אבל זה כמו שאתם מחפשים, נגיד דרך, אתם מתחילים איזשהו כיוון, אחרי זה מתחילים לעשות פיינטיונינג. אז אני מנסה איזשהו ניחוש ראשוני, מקווה שהוא יעזור להתקדם קצת בתרגיל, ואחרי זה, אם הוא טוב לי, סיימתי, אם הוא לא טוב לי, אני אנסה לשפץ אותו ולהקטין אותו עוד. אז מה שאנחנו נעשה, נבחר דלתה 1. עכשיו, אני אבחר, כי אם כבר פתרתי את התרגיל בבית, שזה לא חוכמה, אני אבחר חצי. אבל מישהו פה, מישהו, למי שזיכרון טוב, כלומר, אני לא רוצה הכל באמצע התרגיל. אני רוצה להסביר לכם איך אני יודע לבחור בצורה שתעזור לפתור את התרגיל. כי אני טוען שלא כל דלתא כאן יעזור לפתור את התרגיל. אני אבחר דלתא 1 שווה ל-100, אפילו מבחר אמיתי דלתא 1 שווה ל-1, זה לא יעזור לפתור את התרגיל. אז מי מזכיר לי בסוף התרגיל שאני חוזר ומסביר את זה? סבבה. שימו כאן כוכבית. כרגע תלכו איתי, אני בחרתי סתם איזשהו ניחוש, בסוף התרגיל הכוכבית זה להסביר איך אני יודע מתי, מה יעבוד ומה לא יעבוד. אבל איתי זמנית עכשיו, תאמינו לי שזה עובד, ובסוף נסביר איך אני יודע לבחור אותם. ושוב, זה... מה שאני כותב במרכאות זה רק לעצמכם, זה לא למבחן כמובן. זה, תזכרו שזה איזשהו ניחוש ראשוני שאני עושה בדרך. זאת המטרה. עכשיו, בוא נעשה חישוב עזר כאן. החישוב עזר שלי, הסתכלו, x פחות a, מה היה ה-a שלי בתרגיל? 1. חייב להיות קטן מכל דלתא שאני אבחר, נכון? אז בפרט קטן מהדלתא 1 הזאת שכבר בחרתי. והדלתא 1 הזאת הייתה חצי. עכשיו, אז זה בוודאות חייב להתקיים. אני לא רוצה, נחזור אל הלוח הזה. אני לא רוצה, נחזור אל הלוח הזה, יאיר? יאיר? לא, הכל בסדר, אבל אוקיי. טוב, אני...
אני אלך לכאן. אני... כאילו, מה שהיה לנו שם, אני אלך למה שהיה שלנו שם. 5 חלקי 2 כפול x מינוס 1 חלקי 3x מינוס 1. זה מה שהיה לנו בלוח השני. אני לא רוצה להיפטר מזה ולהגיד שזה קטן מחצי, נכון? אמרנו שזה אני רוצה להשאיר. מי רצינו להיפטר? מי? המכנה, מערך מוחלט של 3x מינוס 1. אז אני רוצה לעשות מניפולציות אלגבריות כדי לנסות דווקא להגיע לא לזה, אלא לזה. אז מכאן ננסה איכשהו להגיע לכאן. דבר ראשון, אז זה המטרה, להגיע לזה, להיפטר מזה. זה הטיוטה שלנו בצד. אז דבר ראשון, נפתח את הערך המוחלט. זה אומר ש-x מינוס 1 הוא בין חצי לבין מינוס חצי. הלאה, אני רוצה להגיע, בוא נתחיל לאט לאט להגיע כמו ל-3x. אז אני אעביר את אחד לצד השני, זה אומר ש-x הוא בין 3 חצאים לבין חצי. מסכימים? אני רוצה קודם כל להגיע ל-3x. 3x הוא בין 9 חצאים לבין, כפלתי ב-3, לבין 3 חצאים. מה עכשיו אני רוצה לעשות להכל? להחזיר 1. 3x מינוס 1. אני מוריד 1 כאן, מוריד 2 חצאים, זה 7 חצאים, וכאן זה חצי. עכשיו, אני אפילו לא רוצה את זה ככה, אני רוצה את זה עם ערך מוחלט. אבל אם מספרים כבר, אם 3x מינוס 1 כבר חיובי, אז ערך מוחלט שלו לא השתנה. אם זה היה בין שלילי שלילים, אולי הייתי צריך לחשוב רגע. אז מכאן, אני יודע ש-3x מינוס 1 בערך מוחלט, בין חצי ל-7 חצאים. כלומר, לשים ערך מוחלט על משהו שאני כבר יודע שהוא חיובי, לא שינה כלום. המצבים, אנחנו נדבר על זה בסוף, המצבים היחידים הטובים, הטובים שאני אקבל, זה או ששניהם חיובים, או ששניהם שלילים. כי אם אני אקבל ששניהם שלילים, נגיד, בין מינוס 3 למינוס 1, אני עדיין לדע מה לעשות בערך מוחלט, זה יהיה בין 1 ל-3. אז זה חלק מהדרישה של איך אני מקבל דלתא 1 עם טובים. דלתא 1 עם טובים מבחינתי בנט או בטריה, זאת אומרת שאו ששניהם יהיו חיובים או ששניהם יהיו שליליים. ואנחנו נדבר על זה אחר כך. אם אחד חיובי אחד שלילי, אתם לא לפי דעתי לא תצליחו לסיים את התרגיל. אז כדאי לבחור דלתא יותר קטן שכן שניהם או יהיו חיובים או שניהם יהיו שליליים. אנחנו נדבר על זה אחר כך. אוקיי. מה, למה כל החישוב עזר עזר לי? אני טוען שהחישוב עזר הזה עזר לי להיפטר מה-3x מינוס 1. נחזור בחזרה לחישוב המרכזי. כל מה שעשינו זה החישוב עזר. התחלנו מ-f של x פחות l, שזה היה בתרגיל שלנו 2x ועוד 1 חלקי... מה קיבלנו שם? 3x מינוס 1 פחות. שלושה חצאים בערך מוחלט, שווה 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 שווה, אחרי 3 נקודות, הגענו לזה שזה שווה ל-5 חצאים, כפול ערך מוחלט של x מינוס 1, חלקי ערך מוחלט של 3x מינוס 1. נכון או לא? אוקיי. עכשיו, סתכלו, זה רצינו להיפטר מהמכנה. אני רוצה להגדיל, אם אתם זוכרים, רציתי להגיע לקטן, מביטוי יותר פשוט, שבו יש לי רק את x מינוס 1 בערך מוחלט. אז אני רוצה להגדיל את הכל ולהיפטר מזה. להגדיל שבר, מה אני צריך לעשות למכנה? להקטין אותו. והמכנה שלי, ממה הוא בטוח, איך אני מקטין אותו? הכי קטן. מה זה הכי קטן? חצי. המכנה שלי, לפי חישוב העזר, גדול מחצי. אז חצי זה להקטין את המכנה. אז במקום מה שכתוב כאן, אני יכול פשוט לכתוב. חצי. אני אחזור שוב. לא. תקראו, תלמדו, אני אחזור רגע לכאן. אתם צריכים מאוד לקרוא רגע דברים במילים. לכתוב 7 חצאים במקום זה, זה אומר להגדיל את הביטוי, נכון? לכתוב חצי במקום זה, זה אומר להקטין את הביטוי. נחזור לכאן. אני רוצה להגדיל את כל השבר. בשביל להגדיל את כל השבר, אני צריך להקטין את המכנה. כי אמרנו שאני רוצה להיפטר מהדבר הזה. כדי להקטין את המכנה, לפי מה שאמרנו מקודם, להקטין את המכנה, לכתוב כאן חצי. כי זה חצי קטן למכנה. כתבתי חצי. ועכשיו, קסם, 2 וה2 מצטמצם. קיבלתי בסך הכל 5 ערך מוחלט של x מינוס 1. ומה עכשיו אני כותב? קטן מאפסילון. אז מה נבחר עכשיו? נבחר, נסמן את אותו דבר, נבחר.
אריה, שנייה, אריה, לפני, רגע. קודם כל, הגענו לכאן. אני רוצה לכתוב x מינוס 1 בערך מוחלט קטן מ-epsilon חלקי 5. כי אמרנו, אני רוצה x מינוס 1 בערך מוחלט קטן מביטוי מ-epsilon. האם יש חץ של אם ורק אם בין זה לבין השורה הקודמת? כן. כל מה שעשיתי זה לכתוב, תקלו, הקודם זה השורה אחת ארוכה. כל מה שעשיתי עכשיו זה לכפול ב-5 או לחלק ב-5. אז זה שני הכיוונים. אז איך נקרא לזה? דלתא 2. נבחר דלתא 2 שווה ל-epsilon חלקי 5. ולסיכום, מי אני רוצה לבחור בתור הדלתא הסופי שלי? מינימום בין שניהם. לא, כל החישובים צריכים להיות נכונים כשאני גם קטן מדלתא 1 וגם קטן מדלתא 2, אז הם יהיו נכונים כשאני קטן בשניהם. אז רגע, בוא נמחק את הלוח ונכתוב. אוקיי, אז לסיכום, נבחר דלתא שהוא המינימום מבין דלתא 1, מה דלתא 1 היה שווה? חצי, לבין דלתא 2 שהוא אפסילון חלקי 5, זה דלתא 1, דלתא 2. והראינו כי לכל x המקיים x פחות 1 בערך מוחלט קטן מהדלתא שבחרנו גדול מ-0, מתקיים שם, מה זה הפונקציה שלנו? 2x ועוד 1, מכל שפעם אחרונה שצריך לכתוב את הפונקציה הזאת. 3x מינוס 1 פחות 3 חצאים, בערך מוחלט, קטן מ-epsilon. בואו נעבור, נשתכנע באמת שזה מה שעשינו. תסתכלו, אני חוזר רגע לכאן. אם אני קטן מהמינימום בין שניהם, אני קטן x מינוס 1 בערך מוחלט, קטן גם מדלתא 1 וגם מדלתא 2. אז מכאן מסתכלים עלינו חכור עכשיו. בואו נתחיל גם מההתחלה. אני רוצה להראות שאם x מינוס 1 בערך מוחלט קטן מהדלתא שלי, שהוא קטן משניהם, מדלתא 1 ומדלתא 2, אז f של x פחות l קטן מ-epsilon. מכאן לכאן זה הכל שווה. המעבר הזה הוא לפי דלתא 1, נכון? ודלתא שלי קטן או שווה לדלתא 1, אז המעבר הזה נכון. המעבר הזה לפי דלתא 2. אז כל המעברים כאן נכונים, אז באמת הראיתי את הכל. אוקיי, וזהו, בעצם סיימנו את התרגיל הזה. שאלות? כן. אוקיי, שאלו אותי אם אני יודע מי יותר קטן. תלוי באפסילון. כאילו, זה שהגיוני שרוב המהות של אפסילון, שהוא בדרך כלל מספרים קטנים, לא אומר שאפסילון חייב להיות קטן. אם הרשע אידיוט ורוצה לתת לכם אפסילון שווה למיליון, לעשות לכם חיים קלים, מותר לו. אז חצי יהיה יותר קטן. אם הרשע חכם ייתן לכם אפסילון קטן, נורא, זה יהיה יותר קטן. אפסילון הוא כלשהו, לא יודע מהו. יכול להיות ענקי. נכון שמשמעות כדי שאני רוצה להקטין אותו. אז אני משאיר את זה ככה, אין לי מושג מי יותר קטן. Okay. עוד שאלות? כן. Okay. כשאתה כתבת ככה את ההוכחה, בעצם החצי הכלי שלך של אם ורק אם הוא בין x מינוס 1 קטן מ-5 ומה הצד השני? האם ורק אם היחידי שהיה לי בעצם לעשות, זה כלום. השורה הזאת, זה הכל שורה אחת ארוכה. שווה, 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 קטן, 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 זה הכל שורה אחת ארוכה. המקום היחידי שיש לי לוודא בכיוון ההפוך זה רק כאן. זה המקום היחידי שעשיתי משהו משורה אחת לשורה אחרת. אז זה המקום היחידי שאני צריך לוודא שאפשר לקרוא הפוך. אוקיי, okay. עוד שאלות? יש לגבי הדלתא 1. יש אין סוף בחירות של דלתא 1 שיצמיחו לנו. אוקיי. Okay. יש הרבה בחירות של דלתא 1 שיכולות לעבוד. אז בואו נזכרת לי כבר, בואו נדבר רק. איך אני יודע לבחור את דלתא 1? קודם כל לכם, אם במקרה כבר בחרתם דלתא 1 שלא עובדת, במקרה הכי גרוע תנסו פשוט לבחור דלתא חדשה. ואם אני רוצה ללכת קצת בצורה יותר חכמה ולהבין מראש. לא, אבל פה ראית שזה מינוס 1, אז הבנתי שבחרת כאילו בין ה-0 ל-1. זה לא בגלל זה. אני רוצה שתגידו, אני רוצה שסיבה אחת מהותית לדלתות שבטוח לא עובדות. יש פה, תסתכלו על התרגיל שלכם. נכתוב את זה בתור הערה. מה הפונקציה שלנו? כיוון שאני לא צריך לכתוב אותה עוד פעם, אבל אני צריך. 2x ועוד 1 חלקי 3x מינוס 1. יש סיבה אחת נורא חשובה, מה בוודאות אני לא יכול לבחור דלתא 1? יותר מדויק מזה. תחום הגדרה, תודה. יש לפונקציה הזאת תחום הגדרה. מה תחום הגדרה שלה? x חייב להיות שונה משליש. אז בואו תסתכלו רגע.
הנה שליש, הנה אחד. בואו נעשה שני סרטוטים כאלה. מה זה אומר? x מינוס 1 שלנו, שזה x מינוס a, צריך להיות קטן מדלתא 1, נכון? שזה אומר אם ורק אם x הוא בין 1 ועוד דלתא 1 ל-1 מינוס דלתא 1, נכון? עכשיו, אם אתם תבחרו דלתא, למשל, שהיא 1, ותגיעו כאן ל-2. אז אם תבחרו דלתא 1 שהיא 1, כתוב כאן x הוא בין 2 לבין 0. דוגמה נגיד כזאת, שאתם בוחרים דלתא 1 שווה ל-1, אז הגעתם כאן ל-2 בקצה, וכאן בקצה ל-0. זה אומר ששליש נמצא אצלכם בסביבת דלתא. זה אומר שהצפתם בתוך הפונקציה את שליש, מה שבוודאות אסור לעשות. אז דלתא 1 שווה ל-1 בוודאות לא יעבוד. 100% לא. מה כן יעבוד? למשל, דלתות שהן כאלה. למשל, אנחנו בחרנו חצי. כל מה שחשוב לי זה להיות כאן בפנים. להתרחק, בעיה בתחום ההגדרה. זאת אומרת, אני בחרתי כאן דלתא 1 שווה לחצי מקודם, אז הייתי גם בין חצי לשלושה חצאים. יכול לבחור למשל רבע, יכול לבחור למשל חמישית. כל מה שחשוב לי שזה יהיה כאן, מה שחשוב לי, האמת היא, אפילו אני לא רוצה אפילו לבחור שני שליש. אני לא רוצה ממש לגעת בקצה. תבדקו בבית לראות מה קורה כשאתם בודקים ממש שני שליש. התשובה, דרך אגב, אני אחלך רגע לכאן, אם תעשו שני שליש, אתם תקבלו כאן, תקבלו כאן גדול מאפס. ואז אתם לא יכולים להקטין ולשים במחנה אפס. תבדקו את זה אתם בבית. תבדקו. אני לא יכולה הכל בתרגול. תבדקו בעצמכם. שאם תקבלו, שתקבלו. תבדקו בעצמכם שאם אתם הולכים בדיוק דלתא שהיא שני שליש, אתם מגיעים עד לקצה כאן, תבדקו. אני משאיר לכם לחשוב לבד. לא יכול לעקוב בתרגול. לא יכול להכין בכפית הכל. תבדקו שאתם תקבלו שם בצד אחד גדול מאפס, ולהקטין, להגיד אפס, אתם לא יכולים לשים אפס במחנה. סיבה מהותית לזה ששליש כאן הבא בתחום הגדרה, אתם תראו בהמשך, כשתתחילו לדבר על גבולות שהם אין סוף, תראו מה זה יוצר שם. אני לא רוצה בכלל להתקרב לבא בתחום הגדרה. אני רוצה להישאר עמוק עמוק בפנים בתחום הבטוח. אז בתרגיל הזה ספציפית, כל דלתא שהיא קטנה ממש משני שליש, כל דלתא אחד, תעבוד. ממליץ לכם, סתכלו, לא יכול לעשות הכל בתרגול, תקחו כמה דוגמאות בבית לראות מה קורה. תוודאו ממש איפה אתם נתקעים בתרגיל ספציפית. מה ששואלים אותי, אם אפשר ללכת על בטוח, אני יכול ללכת על בטוח ללכת לקחת מיליונית. א', דרך אגב, רגע, שנייה. זה עניין של אפילו מאית. יכול להיות שמאית דרך אגב יהיה טוב בתרגיל, יכול להיות שבגלל תחום הגדרה לא יהיה טוב בתרגיל. ככל שאתה לוקח דלתא הקטנה, כנראה גם שהחישובים בתרגיל יותר בעייתיים, יותר קשה להתעסק עם מאית מאשר עם חצי. אז תנסה לחשוב רגע על מה שקורה, זאת ההמלצה שלי. עוד שאלות? כן. חשוב להתייחס לתחום הגדרה. שוב, אני לא יכול להבטיח לכם, זה לא משפט מה שאני אומר, לא יכול להבטיח לכם שלא יהיו לכם עוד בעיות בתרגילים, אבל הדבר הראשון שחשוב להסתכל, זה לתחום ההגדרה. אם היה לי נגיד רק שני x ועוד אחד, והייתי רוצה לבחור דלתא ראשוני, כנראה שהייתי יכול לבחור מה שאני רוצה. כן. תחום ההגדרה וה-A, זה כמובן השילוב של שניהם ביחד. אוקיי, שאלות על זה? צריכו לחיות עוד 10 דקות של שני תרגילים חישוביים, אני רוצה משהו חישובי, אני לא אציק לכם יותר מאפסילון ודלתא. כלומר, אנחנו ביטלנו את התרגול הראשון, כי הייתה סיבה לבטל אותו, אז אנחנו צריכים להשלים אותו. ואני רוצה לסיים, אני רוצה שני תרגילים חישוביים, שזה כבר... מקווה שלא יהיה נורא מדי. חישובים זה אין אפסילון, זה הכל רק משחקים על גברים. אני בטוח שתצליחו לשרוד את זה. אז, מבטיח... הנה, כתבתי מראש, אז אני לא יכול אפילו לתת לכם יותר, גם אם בא לי. התחייבות. חשבו את הגבולות הבאים. לא, כשכתוב חישוב, אתם לא צריכים להוכיח שום דבר באפסילון. רק לחשב. הגבול x שואף ל-4 של x בריבוע. מינוס 6x ועוד 8 חלקי x בריבוע מינוס 5x ועוד 4. בואו נתחיל מהמונה. לאן המונה שואף? לאן הוא מתקרב? x בריבוע, כש-x מתקרב ל-4 זה מתקרב ל-16, נכון? ועוד 8 מתקרב ל-24, פחות 6 כפול 4 מתקרב ל-0.
עכשיו, אם המחנה נגיד, אני לא רוצה לבדוק את המחנה. אם המחנה יתקרב נגיד לשלוש, אז לפי אריתמטיקה, אם זה יתקרב לשלוש, אז לפי אריתמטיקה של גבולות, ראיתם בהרצאה שמשהו שואף לאפס, כי משהו שואף לשלוש, הגיוני שזה פשוט אפס. ובתרגיל חישוב לא צריך להוכיח עם אפסילון כלום, רק לכתוב אפס. מה הבעיה? אין לו פיתל, אין לו כללות. מה הבעיה כאן? שגם המחנה שואף לאפס. ובחשבון של גבולות, באריתמטיקה של גבולות, כשכתבתם, מה היה הכלל? המחנה שלכם היה חייב להיות שונה מאפס. הגבול שלכם, של המחנה, היה צריך להיות שונה מאפס. אז אני לא יכול להשתמש בחשבון של גבולות רגיל. אני צריך לעשות, למצוא איזשהו טריק אחר. מה אני יכול לעשות כאן בתור טריק אחר? להעביר את צורה של מכפלה. לעשות טרינום למעלה, טרינום למטה. אז טרינום, אני מאמין שאתם יודעים. אני כבר אכתוב לכם ישר את התוצאה. מה זה למעלה? למעלה זה x מינוס 4, x מינוס 2, ולמטה זה x מינוס 4, x מינוס 1. מי שלא מאמין, תבדקו. תעשו טרינום לאט לאט, תבדקו. באמת שפותחים סוגריים יוצא. מה עכשיו אפשר לעשות? לצמצם. האם מותר לי לצמצם? מה המשמעות המתמטית של לצמצם? לחלק מונה מבחנה ב-x מינוס 4. במה אסור לחלק? 0. האם זה יכול להיות 0? לא. אמרנו כשגבול x מתקרב ל-4, אבל אף פעם לא 4. אז אין לי בעיה. הפונקציה הזאת אמרנו מראש בכלל, לא מעניין אותי מה קורה בנקודה עצמה של הגבול. אז אין לי בעיה לצמצם, כי אני לא מחלק ב-0. x מתקרב ל-4, אף פעם לא 4. מה קיבלנו כאן בעצם? גבול x שואף ל-4, x מינוס 2 חלקי x מינוס 1. ועכשיו כן אפשר להשתמש באריתמטיקה של גבולות. לאן המונה שואף? 2, המחנה ל? שליש. אני פעם אחת אכתוב למרות שרוב הזמן אנחנו אפילו נכתוב את זה. זה לפי חשבון גבולות. משפט מהרצאה. אני בדרך כלל אפילו לא אכתוב את השווה הזה. צמצמתי, ועכשיו אני בא כבר, מונה שואף ל-2, מחנה שואף ל-3, מחלק. Okay. שאלות לגבי זה? הערה, לפני שנעבור לתרגיל השני. יש מצבים, יש רשימת מצבים, שהרבה ספרים קוראים לזה מצבים לא מוגדרים. ואני לא אוהב את השם הזה, אני קורא לזה מצבים שצריך להמשיך לעבוד. ומה זה מצבים שצריך להמשיך לעבוד? זה מצבים שאני לא יודע מראש מה התשובה. יכול להיות שיהיה גבול. יכול להיות שלא יהיה גבול, ואם יש גבול בכלל אין לי מושג מהו, אני לא הייתי יכול לנחש מראש את השני שליש הזה. ואנחנו לאט לאט נאסוף אותם. המצב הראשון הזה ברשימה שצריך להמשיך לעבוד, אנחנו כותבים אותו בתור 0 חכה 0, אבל אני כותב אותו בתור מרכאות. ומה המרכאות האלה אומרות? שהמונה שואף ל-0, המחנה שואף ל-0. כי אם המחנה שווה ממש ל-0, בכלל תראי לא מוגדר, אין כזה דבר לחלק ממש ב-0. המחאות האלה אומרות שואף לאפס, שואף לאפס, מצבים כאלה, אנחנו תמיד נמשיך לעבוד ונגלה למה הגבול שווה. לא, בתרגילים חישוביים, לא, יש הבדל קריטי ומשמעותי בתרגילים שצריך להוכיח לפי הגדרה ותרגילים חישוביים. תרגילים חישוביים זה בדרך כלל הרבה יותר טכני, הרבה יותר טריקי, וזו התשובה, אין מה לעשות יותר. זהו. תרגיל שני, והבטחתי אחרון להיום. גבול x שואף ל-0 של שורש 9 ועוד x מינוס שורש 9 מינוס x, כל זה לחלק ל-x. אוקיי, בוא נתחיל רגע. לאן המונה שואף? זה 3 פחות 3, 0. אם המחנה היה שואף למספר שהוא לא 0, זה הכל 0. אם זה 0 חלקי 0, צריך להמשיך לעבוד. עכשיו, יש טריק אחד שהוא סטנדרטי בכל מיני קורסים, וזה כלומר, אסור לשנות את התרגיל. אבל לכתוב תרגיל אני יכול לכפול פשוט ב-1. עכשיו, את ה-1 אני רוצה לכפול בצורה חכמה. ומה זה צורה חכמה? אם יש לי שורש פחות שורש, אני אכפול אותו בשורש ועוד שורש. כלומר, אני אכתוב אותו בשורש 9 ועוד x, ועוד שורש 9 מינוס x. עכשיו, אסור לשנות את התרגיל, אז אני חייב לכתוב אוטומטית למעלה אותו דבר, למטה אותו דבר, כדי שזה יהיה כמו לכפול ב-1. אז כפלתי ב-1, לא שיניתי את התרגיל. זה נקרא לכפול, שזה שם? צמוד. בצמוד. אם היה לי שורש ועוד שורש, הייתי כופל בשורש פחות שורש. למה זה עוזר לי? כי אז יש לי נוסחה פה של כפל מקוצר, a מינוס b כפול a ועוד b שווה ל... a בריבוע מינוס b בריבוע, ונצליח לפחות למעלה להיפטר מהשורשים.
אז אני ממשיך את התרגיל. כתוב כאן גבול x שואף ל-0 של, מה כתוב למעלה עכשיו? a בריבוע זה פשוט 9 ועוד x, מינוס b בריבוע זה פשוט מינוס בסוגריים 9 מינוס x, ולמטה כתוב x כפול שורש 9 ועוד x, ועוד שורש 9 מינוס x. ומה השלב האחרון? השלב האחרון, צריך לסדר קצת. מה יש לנו למעלה? 9 ו-9 הצטמצם, ויש לנו x מינוס מינוס x, זה 2x. למטה יש לי x שורש 9 ועוד x, ועוד שורש 9 פחות x. עכשיו, מה יקרה עכשיו, השלב הבא? x יצמצם, מותר לצמצם, כי אני לא מחלק ב-0. x מתקרב ל-0, הוא פעם לא שווה ל-0. אז למעלה נשאר לי, הסתכלו, אחרי הצמצום, נפטרתי מהמקום הנקודה הבעייתית שהיא 0. למעלה נשאר לי 2, ולמטה מה נשאר לנו? 3 ועוד 3? 6. 6, 6 שישיות, שליש. שיהיה לכם אחלה שבוע, אחלה סוף שבוע, נתראה יום שני.